לעשות מניין ראש השנה. המשנה אומרת במסכת ראש השנה דף כ"ו, כל השופרות כשרים חוץ משל פרה, מפני שהוא קרן. אמר רבי יוסי בעלו, כל השופרות נקראו קרן, שנאמר ממשוך בקרן היובל. שפירקה, אמר רבי יוסי, שבאמת כל השופרות הם נקראים קרן. למה אתה פוסל שופר של פרה? אולה אמר, היינו תמה דרבנן כדרב חיסדא. אמר רב חיסדא, מפני מה אין כהן גדול נכנס בבגדי זהב לפני ולפנים לעבוד עבודה? לפי שאין קטגור, נעשה סניגור. עם ישראל נכשל בזהב, חטא בחטא העגל, ליל הזהב. בכסף הרביתי להם, בזהב עשו לעגל. אז הזהב לא יכול להיות סניגור על עם ישראל. שאלת מה ולא? והעיק אדם פר, שאנחנו מזים אותו. אוהל וישתנה, ישתנה. כבר לא... זה דם. יראו איזה דם זה, דם של מה? דם של כבש, דם של פר, שור. והעיק אהרון וכפורת וכרוב. כל הכלים שנמצאים בקודש הקודשים עשויים מזהב. ארון מזהב, כפורת מזהב, כרוב מזהב. זהב זה דבר חשוב מאוד, זהב. מתכת הכי יקרה, הכי חשובה. דבר מאוד מאוד חשוב, זהב. חוטא בל יקריב, כאמרינה. הכלים יכולים להיות מזהב, הכלים מזהב. הוא לא מלמד משהו על עם ישראל. הוא מלמד על התורה, הוא מלמד על הארון, הכפורת, הכרובים. החוטא שחטא בזהב, בל יקריב. לא השתמש עם הזהב כדי להקריב קורבנו. והי כקף ומחטא. חוטא בה להתנאה, כאמרי. גם כף ומחטא זאת בסדר, אבל שלא יתנאה בבגדי זהב. אתה מתנאה בבגדי זהב, מתקשט בזהב. והייקה בגדי זהב. הרי הכהן לובש בגדי זהב, מחפר על עם ישראל. והעיקה בגדי זהב מבחוץ, מבפנים כאמרינה. אנחנו אומרים בפנים. בפנים לא יכול להיות. גם בחוץ. המהרש"א שואל, נשאר בשאלה. אומר, צריך עיון. מה, אם זה עניין של אין סנגור נעשה קטגור, הלו, החוטא בל יקריא, בל יתנאה. אבל אין סניגור נעשה קטגור, אז למה מבחוץ כן ומבפנים לא? מה, מבחוץ זה לא כל עבודת הקורבנות שנעשית בחוץ, זה לא
לחפר על עם ישראל, ללמד זכויות על עם ישראל, איך אפשר שיהיה מזהב? אפשר וצריך חיוב. אולי בהמשך, אולי נבין קצת. מבפנים כמרי, שואלת הגמרא, נו, אז מה אתה רוצה בכלל? אז מה אתה אולי מקשר דברים? מביא את רב חיסדא, כדרב חיסדא, מסביר את רבנן, על מה רבנן אמרו? רבנן אמרו שלא תוקעים בשופר של פרה. למה? כי אין קטגור נעשה סניגור. אבל בחוץ אתה אומר שאין בעיה. ושופר, שופר נעמי מבחוץ הוא. השופר הוא בחוץ. פה, הישיבה, בתי כנסת, כל המקומות כולם. עונה הגמרא, כיוון דלזיכרון הוא כבפנים דהיינו. כיוון שהשופר בא לזיכרון, אז הוא נחשב כבפנים. מרשי, שופר נמי, אף על גב דלת במשום חוטא בל יקריב, ולת במשום חוטא בל יתנאה, כיוון דלזיכרון כעתי, כבגדי כהן גדול שלפנים דמי. השופר הוא כמו הבגדי לבן של הכהן הגדול. כמו שכהן גדול לא נכנס לקודש הקודשים עם בגדי זהב, כך אי אפשר שעם ישראל יתקע בשופר בראש השנה, שופר של פרה. נדעת לכוונה, כיוון דלזיכרון כעתה. בסדר, מה לזיכרון? אז מה? אז נחשב כבפנים. מה אומרת בדפת את זין? אמר רבי אבאו, למה תוקעים בשופר של עיל? למה תוקעים בשופר של עיל? אמר הקדוש ברוך הוא, תיקעו לפניי בשופר של עיל, כדי שאזכור לכם עקדת יצחק בן אברהם. אז מה שהגמרא אומרת פה, כיוון דלזיכרון הוא, שופר בא לזיכרון. איזה זיכרון? איזה זיכרון בא? פה אומרת הגמרא, רבי אבאו אומר, שלמה תוקעים בשופר של עיל, כדי שאזכור לכם עקדת יצחק בן אברהם. השופר בא לעורר את הזכות של עקדת יצחק. טוב, אבין, אז לוקחים שופר של עיל. השופר של עיל מזכיר את אביני עיל אחר נאחז בסבך בקרניו. שופר של עיל. נזכיר את העיל. אבל הגמרא אומרת עוד כמה מילים, מוסיפה עוד כמה מילים. רבי אבאו אומר, ומעלה אני אליכם כאילו עקדתם עצמכם לפניי. כבר, כבר קרה.
השם מה? תוקעים בשופר? תוקעים בשופר. ולא כולנו תוקעים בשופר. אחד תוקע, וכולם שומעים. אנחנו מברכים אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לשמוע כל שופר. מחלוקת גדולה מאוד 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 בין הראשונים. מה מברכים על שופר? האם מברכים לתקוע על תקיעת שופר או לשמוע כל שופר? מחלוקת גדולה מאוד בראשונים. אנחנו פוסקים שמיעה. השמיעה זאת המצווה. ויש אומרים תקיעה. אבל אנחנו פוסקים שמיעה, וגם לפי אלה שאומרים תקיעה. אם תקיעה, אז אדם שם שופר בפה ועושה טוו! זה כאילו עקדת את עצמך לפני הקדוש. ובאמת, ידעת יצחק, מסירות נפש, מסירות נפש, זה כמו תקיעת שופר. איך אפשר להבין את זה? מעלה אני אליכם בזמן שאתם מקשיבים לכל השופר ושומעים שופר בראש השנה, מעלה אני אליכם כאילו אתם בעקדת יצחק. מסירות נפש על קידוש השם. איך זה יכול להיות? אני חושב, הגמרות האלה קשורות זו בזו. כיוון דה לזיכרון קעתי כבפנים דמי. כבפנים דמי קודש הקודשים, קודש הקודשים במקום, וקודש הקודשים בנשמות. השופר יש לו כוח. מצוות תקיעת שופר יש לה כוח עצום. כוח עצום שאנחנו לא מוצאים אותו בשום דבר אחר. מצוות תקיעת שופר חושפת את הבפנים של הנשמה הישראלית, את המעמקים של הנשמה הישראלית. מה שלא יכול לעשות בדיבור, מה שלא יכול לעשות בדיבור, כי הדיבור הוא כבר הפנים, דרך השכל, דרך הפה, דרך חמישה מוצאות הפה, הלשון, השיניים, כבר עובר גלגולים ויוצא דיבור. הקול של השופר הוא קול פנימי. הוא מדרגה הרבה הרבה יותר גבוהה מאשר דיבור. הקול של השופר הוא פנימיות הנשמה הישראלית מדברת אל הקדוש ברוך הוא. כשאדם מקשיב לשופר, לא שום דבר, שומע את קולות השופר. כמו הקדוש ברוך הוא, מאזין תרועה ואין דומה לך. כשאדם שומע את קול השופר, וכולו בהקשבה לקולות השופר, אז מתגלית, מתעוררת, יוצאת אל הפועל פנימיות נשמתו. ומה המהות של הנשמה הישראלית? מה המהות הפנימית של כל אדם ואדם מישראל? מסירות נפש של קידוש השם. מוכנות למסירות נפש על קידוש השם. מה שכותב בתניה, תניה אומר, אפילו פושעי ישראל מוכנים למסירות נפש. הרב זצ"ל מביא את המדרש,
יקום איש צרורות, יקום איש צרורות ויוסי משוטה, פושעי ישראל. היינו עושים להם הפגנה מול הבית, צועקים להם בוגדים, בוגדים שפלים, בוגדים, לא רק פושעים, בוגדים. מה? הרומאים מפחדים להיכנס לתוך בית המקדש, אז אתם עושים בשבילם את השליחות, הולכים, נכנסים, ביישו לכם. ופתאום הוא מתהפך, הוא לא מוכן. אומרים לו, אבל אנחנו נהרוג אותך. תהרגו. נחתוך אותך לחתיכות, נסרוק את בשרך במסרקות של ברזל. ועשו את זה. עשו לו את זה. חתכו אותה לחתיכות ממך שמם וזכרם. ואין שכחה לפני כיסא כבודיך. הקדוש ברוך הוא זוכר הכל. באים אליו פה בחורים מהישיבה. הרב, למה אתה אומר שאוקראינה ורוסיה שיהרגו אחד את השני? מה? זה אנשים טובים. מה? אנחנו יודעים לראות מבחוץ. רואים את הדברים רק מבחוץ. ריבונו של עולם, יש לו חשבונו. והוא יודע בדיוק מי הם האנשים. מי הם האנשים? מי זה רוסיה, מי זה אוקראינה. ומי זה גרמניה, ומי זה צרפת, ואנגליה, וכו' וכו' ולא נתפלא שבעזרת השם בשנה הזאת, איזו לחרב, איזו לרעב, הקדוש ברוך הוא, הגיע הזמן שינקום נקמת דם עבדיו השפוך מאומות העולם. הגיע הזמן. אנחנו רואים את זה כבר לעינינו, בכל מיני מקומות. סוריה, רוסיה, אוקראינה, זה ילך להתפשט. בעזרת השם. לא שאנחנו נעצרים בזה, כאילו שזה מספיק לנו, לא. אנחנו רוצים את הגאולה השלמה של עם ישראל. אבל אין גאולה בלי נקמה. כך אומר הנביא, כי יום נקם בליבי, ושנת גאולה היא באה. כשמגיעה שנת הגאולה, מגיעה גם נקמה גדולה עם גויים. קל וחומר, בן בנו של קל וחומר, על הערבים הארורים שיושבים פה וגוזלים את אדמות ארץ ישראל מאיתנו יום יום ושעה שעה, ומתעללים בנו ושופכים את דמנו. רק לאחרונה, מה אנחנו עוברים פה בארץ ישראל, אישה בת 84 הולכת, ואיזה ערבים תונף שבמתונפים הולך, רוצח אותה. ויומיים לפני כן שבק עצרו אותו, חקרו אותו, לא, הוא בסדר, הוא ערבי טוב, שחררו אותו. רוצח אישה בת 84, אחר כך הולך מתאבד. אלו לפחות, הוא כבר רוצה להתאבד, אבל לפחות שהוא ירצח יהודי. ממש בחינה של עמלק יש בהם. כשמתגלית הנשמה הפנימית של ישראל, והיא יוצאת אל הפועל, מתעוררת האהבה הגדולה של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, האהבה הגדולה של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, והקדוש ברוך הוא דן את ארץ ישראל ואת עם ישראל לגאולה שלמה ברחמים גדולים. אז כאן אומרת הגמרא, ומעלה אני עליכם כאילו עקדתם עצמכם לפניי בזמן תקיעת שופר, ולכן תקיעת שופר היא בחינת קודש הקודשים גם במקום וגם בזמן. לא נפלאתי, מחר בערב יום זיכרון של חכם ישועה בן שושן, צדיק יסוד עולם, ישועה בן שושן, שהיה בתפילות מכוון, לא נגש ככה לתפילה,
או ש... לא נעים להגיד, אנחנו כולנו, גם אם לא ככה, בן אדם בא, נכנס לבית כנסת, אתה לא יודע מאיפה הוא בא, מה? או שהתחילו 18, מפעלים 18, ניגש, ישן. או הוא כבר, כבר במחיה מתים, הוא כבר, הוא כבר בעושה שלום במרומה. איך ישוע בן שושן ניגש לתפילה, חם ישוע, אומר, הלכה בשולחן ערוך, הלכה! יראה את עצמו עומד בקודש הקודשים. דן צריך לראות את עצמו בקודש הקודשים. איך יראה את עצמו בקודש הקודשים? אני הולך, עושה סיבוב, אני מגיע דרך הר הזיתים. אני נכנס שם דרך הכניסה, העזרה, האחד, הקודש. עד שמגיע, מתאר, המזבח, מקריבים עליו קורבנות, מזבח הקטורת, המנורה, השולחן. אני נכנס ביניהם, ואני עובר, ומצייר לעצמו. נכנס בפרוכת, בפרוכת שמבדילה בין הקודש ובין קודש הקודשים, ונכנס לקודש הקודשים! ואז אני לא מסוגל לדבר בכלל. איך אני אפתח את הפה בקודש הקודשים? הוא אומר, השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. אנחנו ניגש לתפילה כל יום. הלוואי ואנחנו נזכה בתקיעת שופר בראש השנה. בתקיעת שופר בראש שנה להיות בקודש הקודשים. והקולות של השופר יעוררו את קודש הקודשים. ויעלו הקולות לפני כיסא הכבוד ויגיעו לעולם הבינה, השומעת, המקשיבה, המאזינה, וישמעו הקולות, ותתעורר הגאולה השלמה של עם ישראל. המשנה אומרת, בדף ט"ז, בארבעה פרקים העולם נידון בפסח על התבואה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. שהכין בראש השנה כל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון שמר יוצר יחד ליבם המבין את כל מעשיהם וחג נידונין על המים. כל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון. עוברים לפניו. אנחנו זוכים, כמו שאמרנו שאנחנו זוכים בתקיעת שופר, במצוות היום, זוכים
להיות בקודש הקודשים, כי לפנים דמי. אני זוכר את הרב צבי יהודה, לא זכיתי לראות אותו הרבה, אז מצטער על זה. אולי פעם אחת, אולי פעמיים, שראיתי אותו בראש שנה, בתקיעת שופר, היה ניגש לבימה, לפני כן היה מדבר, אתה מרגיש שירמיהו הנביא עומד לפניך ומדבר, חוסה כולו בתלים. אבל כשהיה תקיעת שופר, הוא היה משאיר תלית על הראש ומרים אותה מאחורי האוזניים. שלא יהיה, לא יודע אם יש איזה הבדל בקול שאתה שומע, שעם התלית או בלי התלית. אפשר לעשות ניסיונות על זה. לא נראה לי שעכשיו. אבל שלא יהיה חציצה בינו לבין הקול. קולות השופר, הקדושים, הנוראים, שיכנסו בתוך האוזניים, שנזכה. נמשיך את קולות השופר והיה בדברים שהוא מקשר את קולות השופר, אני מוסיף משהו על מה שדברתי כאן, מקשר את זה למעמד הר סיני, שם נאמר והיא קול השופר הולך וחזק מאוד, משה ידבר והאלוהים יעננו בקול, ו השופר של איי, של עקדת יצחק, קושר את מעמד, קושר אותנו עם מעמד הר סיני, עם עקדת יצחק, וככה אנחנו מתרוממים עם השופר, וזה השופר, וזה גילוי מלכות השם בעולם. שהגרא אומר, הגרא היה בשמחה עצומה בזמן תקיעת שופר, בשמחה עצומה של המלכת השם, מלכות השם, מלכות השם באופן כזה שתתגלה דרך קודש הקודשים, עזרת השם, נזכה לזה. פה המשנה אומרת יום הדין, ראש השנה יום הדין, כל באי עולם עוברים לפניו כבני מרום. אני לא יודע מה זה הלשון כל באי עולם. כתוב שהמלאכי השרת, חילו רעדי אוחזון, ויאמרו, הנה יום הדין, יפקוד על צבא מרום בדין. אז גם המלאכים רועדים מפחד. הגויים, הם יודעים מה החיים שלהם, הם לא קשורים לזה. הם עומדים לדין, מה הם מאמינים גם לדין? אז אני לא יודע, כל באי עולם, מי זה בדיוק כולל כל באי עולם? אבל הגמרא אומרת, מה זה עוברים לפניו כבני מרון? ראש שנה כל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון. מהי כבני מרון? מה זה הביטוי הזה כבני מרון? איפה המציאו את המילה הזו? ביטוי כזה במשנה? שלושה הסברים בגמרא, שלושה הסברים שלא מרואים. אך התרגימו כבני אמרנה. הכוונה כבני מרון, כמו כבשים. מה זה כמו כבשים? אומר רש"י, כמו כבשים שמתעשרים, ואז
יוצאים זה אחר זה בפתח קטן וסופרים אותם, ועשירי קודש להשם. ריש לקיש אמר, לא, מה זה בני מרון? כמעלות בית מרון. יש גרסה בית חורון. כמעלות בית מרון. מה זה מרון? מה זה כמעלות בית מרון? אומר רש"י, דרך קצר, זאת אומרת צר מאוד, ואין שניים יכולים ללך זה בצד זה, אלא כל אחד הולך במסלול שלו. רב יהודה אמר שמואל, הסבר שלישי, כחילות של בית דוד. שמה? שהיו מונים אותם, היו יוצאים זה אחר זה בצאתם למלחמה, יוצאים למלחמה, ואז סופרים אותם זה אחר זה. בוודאי, שאנחנו מקובלים, בוודאי הדברים האלה, לא, כמו ששואלים אותי, יש כאלה הם נגד המדינה, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. מלים את המוח. כל שטות שמישהו אומר זה דברי אלוקים חיים. כשמדברים נגד דברי חז"ל, חז"ל אומרים אין לך קץ מגולה מזה שנאמר ואתם הרי ישראל ענפיכם תיתנו ופריכם תיסעו לעמי ישראל כי קרבו לבוא, אין לך קץ מגולה מזה. הם אומרים, לא, חולקים על חז"ל, זה לא גאולה, זה משהו אחר, זה לא גאולה. אז מה שאחר אגיד את זה, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. הייתי עכשיו בעשו אירוע בבית הרב, השקה, לספר החדש של הרב יוחאי ימיני. אנחנו חברים מבית אל, הוא היה גר הרבה שנים בבית אל. יהודי, איש המעלה, צנוע ומעלה, תלמיד חכם מופלג, מגיל, אולי מגיל 14, 15, הוא לומד את הסולם. ממש התלמיד של הרב שיינברגר. אולי לפני כן גם של... הוציא ספר, ראיתם, אמרו לי שמחרו את זה בישיבה. היה בישיבה, זה בישיבה או שכבר הוציא? מה? על הסיכם לא, אין שום, הוא לא מזכיר שם את הסולם. הוא לא מזכיר. פלא בעיניו, לא שאלתי אותה איך הוא מעיז. אבל אמרתי שם, תראו, 120 שנה ומעלה, מאז שהתחילו לצאת ספרי הרב זצ"ל לאור. 120 שנה יוצאים ספרי מרן הרב זצ"ל, וכל הזמן עם התחדשות והתחדשות והתחדשות, וחידושים עצומים. וגילויים עצומים, לא פוסק. איפה כל המתנגדים שלו? מי בכלל יודע מי? מי בכלל זוכר אותה? אני לא אפרט שמות. כל אלה שנלחמו נגד הרב זצ"ל. איפה? תורתו של הרב זצ"ל. אני מדבר על הישיבה, אתם. ספרי תורה חיים. הם ספרי תורה חיים. אתם הספרים שהרב זצ"ל כותב על לוח ליבותיכם, על לוח ליבם יכתבנה. תורתו של הרב זצ"ל נכתבת בלבבות, בנשמות. איזה פילי פלאות. אמרתי לו, אבל תדע לך שהרב צבודה קדם לך.
למה, מה. כי אמר לי, אחר יום זיכרון, חכם ישועה בן שושן, היה דבוק ברב צבי יהודה. או בכלל, הוא גדל בירושלים, למד בתיכון. מה הוא יודע מי זה הרב צבי יהודה? זה מרכז הרב? לא שמע על זה בכלל. הוא למד בתיכון, ואחר כך הלך, היה בסמינר של מורים כזה, של התיכון, ואחר כך הלך לצבא. הלך לצבא, שלחו אותו לחיל האוויר. אותו לחיל האוויר, הוא היה בתשעה באב. תשעה באב. סיפר לי חבר שלו, חבר טוב טוב שלו שהתגייס, שלמד איתו והתגייס יחד איתו. אומר לי, הוא בא בבקום, רואה אותו יושב על המיטה בוכה. בוכה. אמרו לו, ישוע, מה קרה? הולכים אותי לחיל האוויר, לא נותנים לי ללכת לקרבי, לא נותנים לי. בוכם, תייפח בבחיות. טוב, אין לו ברירה, הלך לחיל האוויר, חיל האוויר משתגע, הוא לא יודע מה לעשות. לא היה, מי יודע מה זה, הוא היה חלשלוש, ירושלמי כזה, לא, חס שלום, לא פוגע בירושלמים, אבל כזה לא. קיצור, אמרו לו, תשמע, אם אתה רוצה להגיע לקרבי, רק יש לך אפשרות אחת, אריק שרון. אם אתה תצליח להגיע לאריק שרון, הוא יכול אולי להכניס אותך. ככה, אין מצב. אין דתיים, דתיים, מי ראה דתיים בקרבי? קיצור, הוא קיבל חופשה רגילה, הוא הלך, עשה, ברר איפה אריק שרון גר, חווה שם, הלך. ושם שומרים, לא נותנים לו להיכנס. נשאר שם בחוץ. יום, לילה, יום, יושב שם בחוץ. הופעה רגשרון, מי זה שם הבחור הזה? מה הוא רוצה? אמרו לו, בוא, הוא אומר, רוצה לדבר איתך, רוצה להתגייס. תביא אותו. קיצור ישב, דיבר איתו, אומר לו, אתה תכנס. אני מדבר עם פואד עכשיו. פואד היה מפקד סיירת שקד, הכניס אותך לסיירת. הוא נכנס לסיירת, והיה לו, מה זה קשה, מה זה קשה, מסירות נפש. נוגע למה שאני אגיד לך בהמשך. אבל אני לא יודע למה אמרתי את זה, למה נכנסתי את זה, פתאום, בסדר. שהרב צבי יהודה קדם לו. ישוע היה בסיירת שקד. הם שמו אותם קראת שהוא נקלט שם וזה, והמפקדים שלו מספרים איזה מה, בהתחלה הם צחקו ממנו, בזו לו, הם אמרו אחרי יום אחד הוא יברח מפה, הוא לא יודע על מה מדובר. פתאום הם רואים אותו במסעות, צרפו אותו לחבר'ה שכבר מעל חצי שנה בצבא, הוא בא מחיל האוויר. חיל האוויר אתה עושה כיסא תה. אז הוא אין לו טיפת כושר, הוא הלך למות, מסעות, הוא קשר חבל לרגליים שלו, והיה עם חבל, עם חבלים, מושך את הרגליים שלו והולך. והמפגלים ראו אותו ככה, תשמע, זה טיפוס, זה הבן אדם הזה, היינו בטוחים שהוא יעוף פה תוך יומיים. תקש. הם אומרים, לא מוותר לעצמו כלום. אנחנו גומרים, 12 בלילה גומרים, 4 בבוקר קמים. כולם הולכים לישון. ישוע, מה אתה עושה? לא למדתי היום, אני צריך ללמוד. יושב לומד, פלל ערבית. אולי הוא התפלל, ומשהו לומד, לא יודע. 4 בבוקר קם, עוד לפני כולם, מתפלל. היינו בן אדם כזה, לאט לאט התחלנו להריץ אותו. בסוף הוא היה הקמאה שלהם, הקמאה של היחידה. בכל אופן, הוא, אז שמו אותם בקיבוץ סעד. קיבוץ סעד, ישבו שם, הם יבטחו את עזה, את גבול הדרום. אז הגבול בעזה, אז
הוא היה שם בית הכנסת, לומד. הוא רואה בארון ספרים, ספר כתוב עליו, אורות הקודש. אורות הקודש, מה זה? זה בשבילי, מה? צריך לראות מה זה. מי זה? מי כתב את זה? מתחיל לקרוא, לא יכול לעזוב את הספר הזה. לא יכול לעזוב. שלושה ימים ושלושה לילות, כמעט לא ישן. קרא כל הזמן את כל אורות הקודש. עסק באורות הקודש. איזה טיפוס, איזה... ואז הוא הולך שואל בירושלים, מי זה הרב קוק הזה? מי זה הרב קוק הזה שכותב כאלה דברים? לא שמע כלום, לא ידע כלום. אומרים לו, הוא כבר לא חי, אבל יש את הבן שלו. הבן שלו חי? איפה? ילך לבן שלו. הלך לרב צבי יהודה, ומאז הם נהיו חברים מאוד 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 קרובים, מאוד מאוד קרובים. אז הוא אמר לי שהרב צבי יהודה אמר לו, ישועה, קח את הספרים של הרב זצן ותצמיד להם מקורות בכתבי האריזל. כל האריזל תראה איך שהוא נמצא ברב זצן. אמר, הרב הנזיר עשה את זה. לא, הרב הנזיר זה משהו אחר, מה שעשה מקורות, אני רוצה שאתה תעשה. הוא לא רצה. הוא לא רצה, לא הסכים. ואמר, זה גדול עליי. אני לא יכול. יכול להיות שזה משמיים. מה הוא היה עושה אז? מה היה מהרב זצל? אורות, אורות התורה, אורות התשובה, איגרות, מה? היום... יצאו כל שמונה קבצים, כל הפנקסים שאני כבר לא יודע מאיפה אני יוצא מהם, פנקס א', ג', ד', ה', ו' של פה, מכון הרצייה, רמת גן, אלה פנקסים ואלה זה, ואלה מוצאים מה שאין לאלה, ואלה מוצאים מה שאין לאלה. אז ברוך השם, טוב, לא תחשבו שהספר הזה נועד בשבילכם. מי שראוי ללמוד את האריזה, צריך ללמוד היטב את הארי, ואז לראות איך הרב זצ"ל מסביר את הארי. מעניין לעניין באותו עניין. אני חושב, אלו ואלו דברי אלוקים חיים, אלו ואלו דברי אלוקים חיים, כל שלושת השיטות האלה שפה, בוודאי, דברי חז"ל. מה זה בני מרון? אמנם שמעתי את פירוש רביעי, שבו כתוב בגמרא, אז שמעתי אותה, אמרו אותו באיזה ברדיו שמעתי בזה, מישהו אומר. זה לא בני מרון, זה בני מירון. בני מירון. אומר, כל באי עולם עוברים לפניו כי בני מירון, כאילו הם בנים של רבי שמעון בר יוחאי. טוב, יכול להיות שזה אשר. אני חושב, מה הם שלושת ההסברים האלה? אני אומר ככה, שלוש דרגות. ואדם, או שלוש בחינות, ואדם עומד לדין בשלושת הבחינות האלה. בחינה ראשונה, כמעלות בית מרון או בית חורון, שיש שביל עולה, רק אחד יכול ללכת. זה העבודה האישית, שכל אדם ואדם מישראל נטבע לעבודה אישית. האם מיצית את הכוחות שלך בשנה הזאת בעבודת השם, בשאיפה לעלות, בשאיפה להתרומם, מצד נשמתך שלך, מצד החיים שלך, התאמצת, השתדלת? אם לא, יש זמן לתשובה, לחשוב בתשובה, איך אתה הולך לסדר את השנה הבאה,
איך תראה השנה הבאה, איך אני משפר את עצמי בשנה הבאה, מבחינת מעלות בית מרון. אני חושב אולי שתי גרסאות, בית מרון, בית חורון. יכול להיות, אפשר גם שמה ליפול לתהום, ואפשר גם להידרדר פה למטה. יש בית חורון, מלשון חורי, מחורי, אף על ידי חס שלום. ויש מרון, מלשון עדנות, רשי אומר, מרון, מלשון עדנות, מר. איך יקב ידמר? השאיפה להתעלות, השאיפה להתרומם. זה דבר ראשון. זה אומר ריש לקיש, ריש לקיש אומר, זו הבחינה הראשונה של ראש שנה, אנחנו צריך לשאוף, להתעלות, להתרומם. בחינה שנייה, כבני אמרנה. מה זה כבני אמרנה? שמאסרים את הכבשים. מאסרים את הכבשים, והסירי יהיה קודש. זה כבר מדרגה של ציבור. הרי אין עשירי בלי שיש עשרה. אז אמנם סופרים אחד, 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 סופרים אחד, אחד, אבל הם חבורה, הם עשרה, הם עשרים, הם מאה, הם אלף, הם מיליון, הם עשרה מיליון. כלומר, אדם נידון ונבחן, הוא, באופן אישי, על עבודת השם שלך בכלל ישראל. האם עבודת השם שלך הייתה מכוונת להתרומם, להתעלות בקדושה של כלל ישראל? עם כלל ישראל, עם כל הציבור. מדרגה שלישית, מסירות נפש על קידוש השם. כחילות של בית דוד, יוצאים למלחמה, כמו שהגמרא אומרת שהיו נותנים, היו נותנים גיטין לנשותיהם. מה פתאום? הם היו, מה? אסור הלך לצהל. צהל נרגים אנשים. הצריך, בזמן דוד המלך, הם היו מנצחים במלחמות ולא היו נהרגים, אף אחד לא נהרג, היו ניסים ונפלאות. זה דווקא כתוב בזמן אחאב. היו ניסים ונפלאות, היו נהרגים. דוד היה אחרת. אבל היו יוצאים למלחמה, נותנים גט לנשותיהם, כי מי יודע אם הוא יחזור, שהיא לא תהיה אגונה, מי יודע אם ימצאו אותו, יהיה כמו אדר גולדין. אני יודע, היום בא אליי מישהו אומר לי שנמצא יהודי מאחורה, שהוא חושב שזה אבא של אדר גולדין. היה יהודי שם, בשורה האחרונה, במנחה, אבל אני לא מכיר אותו, לא יודע מי זה, אני יודע מאיפה אני יודע מי זה, אבל הוא רצה שאני אגש אליו. לא, לא הגשתי. לא, ועד שסיימתי כבר הוא לא היה, אז כך כבר לא. הדר גולדי היה המלך השמיני, נקרא הדר. שמונה מלכים, שבעה מלכים, המלך השמיני נקרא הדר, השמיני הדר, בשם אשתו פאו, בשם אמו מיטבאל, בת מטרד, בת מי זהב, על הכל נדרש, הארי הקדוש, בונה על זה טילי טילים של בניינים, זה בעצם אומר שהיום בקפה אלול, זה היום של התגלות המלך הזה הדר. אולי אבא שלו הגיע בדיוק לישיבה, היה באמת אדם קדוש עליון, מסר את נפשו על עם ישראל, ותראו איזה מלחמה, ההורים נלחמים, על מה, הם יודעים שהוא לא בחיים, הם חושבים לרגע שהוא בחיים, אבל על הגוף שלו. שרה הרוגי מלכות, הארי הקדוש אומר, סרקו את בשרם במסרקות של ברזל, למה? כי זה חלק מהתיקון.
גוף והנשמה, אבל אליהו הנביא בא וסחב את הגופה של רבי עקיבא, וסחב אותה לקבורה בטבריה. הביא אותה לקבורה בטבריה, את גופתו של רבי עקיבא. צריכים להתפלל שהגוף הקדוש הזה, שנלחם ומסר את הנפש על עם ישראל, מה שנשאר ממנו, נזכה לגאול את זה בגאולה שלמה, בלי כניעה לרשעים האלה. אבל זה מדרגה שלישית. זה מדרגה מיוחדת, חילות של בית דוד. אז עבודת השם אישית, עבודת השם בכלל ישראל, ומסירות נפש על כלל ישראל. מסירות נפש על כלל ישראל, זה מה שאנחנו עומדים לדין, יום הדין, ובשופר, בכוח של תקיעת שופר, יש בכוחנו לסלק. אם אדם הולך עם הכוונות האלה של חזן, שראינו פה, הוא לא צריך וידוי, הוא לא צריך דיבורים. כשהפנימיות הזו נחשפת, הכל, כל השלילה בטלה ומבוטלת, כל הרע בטל ומבוטל, מתגלית הטהרה והקדושה הפנימית של כלל ישראל, שנזכה לזה בעזרת השם בראש השנה. אולי עוד מילה אחת, שאני נחרתי יש ספר שנקרא קול ואור, ואין להשיג אותו כבר. יצא פעם לפני למעלה מ-30 שנה, ספר של הרב הנזיר על ראש השנה. יש פה דברים נוראים. כתוב פה ככה, כוונות התקיעות, הרב הנזיר, כמה משפטים מהיומן של הרב הנזיר. היום הקדוש עבר עליי באופן נורא. אתמול הבכיות לאין קץ. בכה, כמו שהגר"א כותב, אסור לבכות. אבל בא לו, כמו שהארי הקדוש אומר, אז מה הוא יעשה? בכה, בכיות לאין קץ. והיום, היום השני, ההשגות העליונות. בייחוד כשרבנו מרן הקדוש שליטה גזר עליי להקריא לפניו סדר התקיעות, גזר עליי שהוא יקריא לו את התקיעות, והוא תקע בשופר גדול, מרן הרב זצ"ל עצמו תקע בשופר, ואני הקראתי מילה במילה לפניו. הכוונות היו נוראות. יודעים שהרב זה צליחה. מעין שופר של משיח, והוא העמיק חקר, הרב זה צליח, וגם אני כיוונתי. זה, מתי זה? לפני 100 שנה, ראש השנה תרפ"ג, 100 שנה. גם אני כיוונתי ואימה גדולה נפלה עליי. היה פחד נוראי שם. בהערה כתוב, הנשיא השלישי למדינת ישראל, מר זלמן שזר זל, שהיה נוכח בשעת מעשה, העיר וסיפר שהיה זה מעמד איום ונורא שלא ניתן לתיאור. אז התקיעות שופר. אז תקיעות שופר של מרן הרב זצה. אנחנו זוכים להיות פה בישיבה של מרן הרב זצה. מי הבעל תוקע? הרב איתן? תמשיך. ירח האיתנים, הרב איתן, אנשה אחרת. והרב זצה נמצא בתקיעות פה, עם רב צבי יהודה, ועם בתקיעות שופר פה. ואשרי העם שככה לא, אשרי העם שהשם אלוהיו, תזכה אותנו הקדוש ברוך הוא לשמוע את קולות השופר, להחדיר אותם לתוכנו, ובעזרת השם נזכה לגאולה שלמה ברחמים גדולים.
ותכתבו ותחתמו, ניכתב ונחתם כולנו, אתם וכל משפחותיכם, כל משפחותיכם כולם, לחיים טובים ולשלום, לשנת בריאות, שנת שמחה, שנת גאולה שלמה, שנה של שפע של ברכה ברוחניות וגשמיות, שנה שאתם תצליחו בלימודיכם, נצליח בלימודנו, נתעלה ונתרומם בעבודת השם, בכל שלושת הבחינות האלה של בני מרון, ונזכה להיות בני מירון. להיות ממשיכים של רבי שמעון בר יוחאי.